יש לנו זמן רק לשאלה אחת, ואני אשמח לשמוע את התשובות הקצרות שלכם לגבי השאלה הזאת. אתמול עמד פה על הבמה שגריר ארצות הברית בישראל, דן שפירו, כמובן אמר הרבה דברי תמיכה ככה בישראל, ולומר את המשפט הבא. It is true that there are voices in the US on college campuses and elsewhere that are promoting the BDS campaign against Israel. They have that right. But no one should have any doubt that the policy of the US government is to vigorously oppose and counter such initiatives. מצד שני, לפני מספר ימים שמענו על בנק מרכזי בגרמניה שהחליט לסגור מספר חשבונות אנטי-ישראלים. השאלה שלי היא אליכם, ואני מבקשת ככה לענות בקצרה, מצד אחד אנחנו רואים שגדל פה איזשהו דור של מנהיגים אמריקאים עם מחשבה מאוד מסוימת, ומצד שני יש פה ושם השפעות למאמצנו. איפה אתם רואים את תנועת החרמות בעוד כעשור? גידי, בוא נתחיל איתך. שיט, אני רוצה עוד פעם ברשותך להרחיב את היריעה. אני חושב, אני רוצה לחזור ולומר תובנה מאוד בסיסית בסיפור הזה. תנועת החרמות זו רק אסטרטגיה אחת של הקמפיין לעשות דה-לגיטימציה לישראל. ככל שתנועת החרמות תצליח, יהיו יותר. אם היא תיכשל, יגיעו אסטרטגיות אחרות. ההיגיון של הדה-לגיטימציה של ישראל, שזה מתקפה על המודל הפוליטי, הכלכלי והביטחוני של ישראל, ההיגיון הזה, לדעתי, גם בעוד עשור, יהיה היגיון שאנחנו נהיה חייבים להתמודד איתו. אני גם רוצה, ניסיתי לתאר את שלושת הזרועות שלו. את המתקפה על המודל הביטחוני, את המתקפה על המודל הכלכלי, שזה ה-BDS, ואת המתקפה על המודל הפוליטי. והמתקפה על המודל הפוליטי, המטרה שלה היא למעשה לתקוע את ישראל בגדה ולמנוע מישראל כל אפשרות של התפרדות מהפלסטינים. אני חושב שבאזור הזה הם ישקיעו המון מאמצים, ובהיבט הזה אני חושב שהאתגר הזה ימשיך להיות לפתחנו. זאת אומרת, גם אם נצא או נגיע לאיזשהו הסדר עם הפלסטינים, הרשת הזו שעושה דה-לגיטימציה לישראל תעשה את כל המאמצים כדי למנוע מאיתנו ליהנות מהפירות של ההיפרדות הזו אם נגיע לשם. ולכן אני חושב שהשאלה פה היא שאלה יותר רחבה. ביחס ל-BDS ספציפית, להערכתי זה היה, הווה ויהיה. היו חרמות לפני כן למדינת ישראל, אנחנו מכירים את החרם הערבי, זה לא חדש. יש עכשיו מופע חדש של חרמות, ולדעתי גם זה יהיה אחר כך. האתגר המרכזי, האם נוכל להכיל את זה. אני חושב שאפשר להכיל את זה בארצות הברית, אפשר להכיל את זה בגזרות מרכזיות באירופה ובקנדה ובאוסטרליה, אבל אנחנו כן נצטרך להתמודד עם התופעה הזו גם בעוד עשור. תודה. פסימיות עם קורטוב של אופטימיות. בן דור? אוקיי. אין הרבה מקום לאופטימיות מהסיבה הפשוטה. כבר כמה שנים טובות שאותה אירופה ואותם חשבונות בנק שנסגרו בגרמניה, אותה אירופה מעבירה מיליונים של יורו מדי שנה בשנה, הרבה מאוד מיליונים, לגופים שהם חלק ממערך ה-BDS, על חק ובדיל ועוד ועוד ועוד. זאת אומרת, אירופה בעצם מממנת את הדמוניזציה של ישראל. חד משמעית. אירופה מממנת את הדמוניזציה ואת הארגונים שמרכיבים את ה-BDS. וכשאני פונה לשגריר האיחוד האירופי, ואני מדבר איתו הרבה מאוד פעמים, או לשגרירי מדינות, ואני שואל, מה זה הדבר הזה? אתם בעד שתי מדינות לשני עמים, נכון? נכון. הם נגד שתי מדינות לשני עמים, הם התשתית שאם וכאשר יושג שלום, נגיד שיושג, שמבוסס על שתי מדינות לשני עמים, מי שיקום זו התשתית האזרחית. אותה תשתית אזרחית שאתם מממנים. אז מה אתם עושים, ריבונו של עולם? מה אתם עושים? אני חייב להודות, א', שאין להם תשובות טובות, כי הטענות שלהם, אנחנו נותנים כסף לפרויקטים לזכויות אדם. בפועל הם נותנים כסף לפרויקטים שהם חלק מהדמוניזציה של ישראל. עכשיו, יש פה כישלון היום ונורא. כישלון היום ונורא של המדיניות הישראלית, של ממשלת ישראל, זה שלא הצליחו למנוע את את הדבר הזה, את ההזרמות האלה. לי נדמה שמדינת ישראל, במקום כל חוקים די מטופשים ומיותרים, כמו חוק השקיפות שנדון עכשיו בכנסת, במקום חוקים מהסוג הזה, הגיע הזמן לעשות חקיקה שמי שתומך בגופים שתומכים בחיסולה של ישראל, לא יכול, חד משמעית, לא יכול להעביר לגופים שפועלים בישראל, חד משמעית.
לצערי אין את החקיקה הזאת, אין את העשייה המדינית, והתוצאה היא שאני, בניגוד לאחרים, לא יכול להיות אופטימי. הדבר היחידי שקורה באירופה וגורם באמת לחשיבה, זה אותו טרור איסלאמי שהוא לא נובע כנראה מהכיבוש. תודה רבה, הייתי שמחה אם נסיים בטון אופטימי, אבל לצערי זה לא המצב. תודה לשלושת הפאנליסטים, תודה לכם שכיבדתם אותנו בנוכחותכם, יום טוב.